זה החומר בדלילות, מעמיסים קצת על המלג' אם אתם שמים לב, העתית עצמו הוא מאוד מאוד איכותי, הוא נדבק ישר, לא נופל, ושימו לב לזריקה, זה המונומנט הכי חשוב. זה המנהל, חבר'ה, תראו מה זה, תראו מה זה. הוא קצה הפירמידה ממנו הכל יורד, תראו איזה חמוד. תעשה לנו שריר אחד. את זה צריך לחטוף בעריכה.